שהיא דיברה, ועשיתי את אותו שאלות שעשית לה, עשיתי לעצמי, כי אני זאת שעושה לעצמי. אני לא צריכה משהו מלכות שיקלל אותי, אני לא יודע, אני לא רק יודע לעצמי. כן, לרוב זה כך. קורה מאוד חובה בזמן הבאים האחרונים, שזה אמיתי גם. מה? כל הדעות שלי על עצמי יש לי. השאלה אם ניגשת לזה עם הצהרה ושאלה. כי זה לא היה... אני ניגשת וזה אמיתי לי עדיין. אוקיי. אני גם חווה איזה פיזית, את התחושות הפיזיות, ואני רואה איזה, ואני לא מתחמקת מהתחושות, כי לא בורחת מהן. אולי זה עניין של זמן. אני צריכה לסבור עליי. לא, זה לא קשור לזמן. זה עניין של... אני נורא משוכנעת שזה אמיתי, הדעות שלי מעצמי. השאלה אם את באמת רוצה לבחון את זה, או את עדיין יותר רוצה לשמר את זה? מה את חושבת? למה את מכורה יותר? לשמר את זה? לאחז בזה? או את מוכנה באמת לבחון את זה? אני חושבת שאני כל כך מאמינה בזה באופן אבסולוטי. אז מה את אומרת? שאת מושקעת בזה? מאוד. מה הרווח שלי בזה? שאלת אותה מה הרווח, אני שאלתי את עצמי מה הרווח שלי. תגידי לי מה. שאני צדקת, לא יודעת. לא, הפעם בטר על הצדק. לא, אני לא מוצאת את התשובה כרגע. זה מאיזה גיל את רגילה? מאיזה גיל את רגילה? לצוק עלייך, להאשים את עצמך ולשפוט את עצמך. אני לא זוכרת משהו אחר. אז מאיזה גיל? מה שאני בגיל. עד שאת זוכרת? ובערך ממתי זה? אין לי זיכרון. 4, 5, 6, 7, 10? זה חשוב? אני לא יודעת. בערך. אין לי תשובה. תנקוף מספר אני אגיד כן, אין לי תשובה, אני לא יודעת. אוקיי. השאלה... אני לא קורא קטע של הרחל עצמי, אני באמת רואה את זה. אוקיי. בימים האחרונים מאוד חזק כמה אני, יש לי בועה שלמה של שנאה עצמית עצומה. כי בעצם ככה את משמרת את הזהות הנפרדת. בעצם האגו זה האוכל שלו. כן? זה מה שהוא ניזון. הוא ניזון מזה. הוא גם זה מה שהוא רגיל ומכיר. אז מה זה אומר? אותו אגו מושקע בזה, זה אוכל בשבילו. מה זה האגו? זה מי שאני כאילו, או שאני חושבת שאני? לא, זה מי שאת חושבת שאני. הזהות הנפרדת, דין, העולם, לא, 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 לא. כן. אז אני מבינה את זה בשכל. השאלה ששאלתי... חוויה. לא. כמה את מושקעת בזה? והאם את מוכנה להתחיל... לאבד את ההשקעה הזאת. אני זאת שהאגו הנפרד לא מוכן כנראה. אני לגמרי שקועה בזה. בימים האחרונים בצורה מזעזעת. מה, מתעשרת מזה? זה השקעה בבורסה? איך זה? את מוכרת את זה? אני הגעתי לסיעים. בימים האחרונים אני בסיעים של זה. כנראה לפני הדפקה. כן, היה שלב שצחקתי כמו מדיטציה, כמה זה כבר מטורף. עובדים קשה לפני שמנפיקים את זה לציבור. אני קונה. את צריכה לבדוק, כי עד שלא יימאס לך מזה? יימאס לי. האמת, אני כבר... בא לי להקיא. יש לי בחילה, בימים האחרונים ממש יש לי בחילה פיזית. אתה יודע מה? שלא אני רואה. ממש יש לי בחילה מהעצמי הזה. כשהיא דיברה על זה שפוגעים, אמרתי לה, אני לא מחפש בכלל בחוץ. אני עושה את זה בצורה מושלמת.
עד שמתחילים לבחון את אותו אני הזה. זה מאוד מאוד חשוב. ושעשית את הסבב שאלות האם זאת האמת? כל התשובה כן, זאת האמת. אני טועה כל הזמן, אני כל הדברים האלה. כל כך אני מושקע. אולי עדיף שאני לא אגיד את כל זה. לא, ככה את יכולה להקשיב, לשמוע את זה. בעצם זה משקף לך את השקר שבזה. או שלא. תשאלי את עצמכם. אני בשיא השיאים היום. של ההשקעה? ומה יוצא לך מזה? מה באמת יוצא לך מזה? סבל או חופש? סבל גדול מאוד, אני קודם בוכה, אני בכאב, אני בבחילה מעצבית. וזה מה שאת רוצה? ממש לא. טוב, מספיק, לא? אז מה מונע ממך לבוא הנה, כל הימים האלה? שאני לא מאמינה שזה יכול לעזור לי. שאני מאמינה נורא לשלילה על עצמי. אפילו לא מגיע לי כאילו להרגיש טוב. כן, זה ההתמכרות. כן. אז אם תכירי בהתמכרות, היא תיחלש, היא לא יהיה לה כוח. זה לא אפילו את. זה כמו דברי אליה כישות זרה, שכבר זה מה שהיא רגילה ומאמינה. זה לא או אולי את יכולה לגשת אל זה הפוך. דרך של הפונופונו. דרך האהבה, תודה, מתנצלת, סליחה. כל פעם שזה עולה, לבוא מזה בצורה אחרת, רכה. האמת שבאתי לפה, שיצאתי מהאוטו והלכתי לפה, פתאום הסתכלתי על הפרחים פה בשדרה. כל כך יפה. ואז פתאום עלה בי, נזכרתי שפעם הייתי עובדת הרבה עם הנושא של תודות, באמת, והייתי תודה. ואמרתי תודה, כיף ביום בעיר, ביום יפה. היה לי ניצוץ כזה של אור קטן. החוצה. החוצה. פנימה, אני עוד לא רואה את זה. לא רואה קמצוץ של טוב. רק אם תתחילי אולי לאהוב את זה? כשזה עולה? מטרה. כן. להגיד לזה תודה. סליחה שאת מתנגדת ואת מתנצלת על זה שעדיין את בתגובה. עוד פעם? בעצם לאהוב את זה, או להגיד תודה שזה עולה. ברגע שזה עלה להגיד לזה תודה, ועכשיו לתת לזה אהבה. וסליחה אם היית לפני זה בתגובה, ואת מתנצלת שהיית מבולבלת עד היום סביב המחשבה הזאת, או התחושה. אז זה עוד צורה שהיא רכה, והיא ניגשת לאותו דבר, רק בלי שנאה. מצאתי שזה עוזר לתודעה. אז היא שופטת את עצמה, זאת אומרת, תודה, שאני רואה את השפיטה, אני אוהבת אותך, סליחה, אני מתנצלת שעדיין אני שופטת ככה. זה, כל מה שזה עושה, זה מנקה את ההתנגדות לזה. כן, שאתה אמרת לה, את מתנגדת למה ש... עשיתי את זה עם עצמי, כאילו... תנקו את ההתנגדות. מתנגדת, כן. תנקו את ההתנגדות. אני כואב לי. זה פשוט כואב. כל עוד את מתנגדת, את בעצם משמרת ומעצימה את זה. תנקו את ההתנגדות, אז מצאתי שלאהוב את זה, להגיד תודה וסליחה על זה שאני מתנגד ואני מתנצל, ממוסס את ההתנגדות. להגיד לאהוב אפילו שלא מרגישים את זה, או לא מאמינים? תראה מה אתה אוהב. אתה אוהב את זה שאתה יכול לראות בכלל את זה? תמצא את הטוב?
כן, אתה לא, אל תעשו את זה... לא, כי זה נראה מכני, זה נראה... עם רגש, אמיתי. תיתן כל דוגמה ואפשר להסתכל עליה. תביאו כל דבר, תציפו, תעלו, ובואו נראה איך אפשר לראות את זה באמת. כן, איך אפשר באמת? תני דוגמה. דווקא יש לי היום דוגמה. בואי נשמע. הייתי בשבעה של חבר שנפטר, והיו שם שתיים שהיו איתי מזמן כבר, שאחת מהם גם בעלה נפטר ולא היינו בשבעה. והרגשתי כל הזמן כאילו היא כועסת עליי, שהנה היום כן באנו, ואליה לפני חודשיים משהו כזה לא באנו. ויצאתי בהרגשה, לא דיברתי אותה בכלל, אבל יצאתי בהרגשה ממש לא טובה. וכשבאתי הביתה, אפילו כבר בדרך, חשבתי, מי בעצם כאן, היא הרגישה את ה... האם היא כעסה עליי, או שזה היה בכלל, המחשבות היו שלי, והיא בכלל יכול להיות, לא הייתה בעניין. זאת אומרת, האם זאת הייתה האמת, רגע, שהיא כעסה עליי? רגע, כן. דבר אחד ודאי, של מי המחשבות היו? שלי. יופי, אז בואי עכשיו נעבוד עם המחשבות האלה. גם אם היא, זה לא משנה מה באמת קרה, בואו נראה את המחשבות של מי הם, נכון? אז עכשיו, מה בדיוק? את רוצה לגשת לאהבה, להשתמש בארבע האלה, או רוצה לחקור את המחשבה? זאת אומרת, אני הגעתי למסקנה ש... רגע, לא שמעתי תשובה. אני לא כל כך הבנתי את השם. אנחנו קודם אמרנו, ניקח דוגמה ונשתמש בארבע. כן. אז פה זה קצת יותר חמקמק. למה? מה את מרגישה? רגשות אשם, לא? נכון. אז דבר ראשון, בואי תמצאי איך את יכולה להגיד תודה מול הרגש אשם. מה התודה בזה? תודה שאני רגישה, שאני יכולה ליצור רגישות למישהו אחר. אוקיי, לא, אנחנו מדברים עליי. עליי, עליי. טוב, תודה שאני רגישה. למה שעולה בתוכי. למה שעולה בתוכי. אוקיי. אני מתנצלת ש... אני מתנצלת שאני חושבת כך. או שאני עדיין לא אוהבת את הרגש הזה. כן. נכון? ואני מבקשת סליחה. אני מבקשת סליחה מעצמי שאני חושבת כך. אוקיי. ואני אוהבת? אני אוהבת שאני יכולה לחשוב על אחר או משהו כזה. אוקיי. עכשיו בוא תעשי את אותו דבר על האירוע. מה האירוע היה? את חושבת בעצם שהיא כועסת על זה שלא... שלא הייתי כן אצלה. אז עכשיו תקחי את הדוגמה לא היית אצלה. עכשיו, תני, תגידי. אני מתנצלת? אני מתנצלת שלא הייתי אצלה. אוקיי. ואני מבקשת סליחה? אני מבקשת סליחה שאני לא הייתי אצלה, למרות שאני לא מרגישה ככה. אוקיי. אז מה כן? לא, אני חשבתי מה היא חושבת. בסדר, רגע. זה שאני הבנתי את זה שזה לא אצלה, זה אצלי. אוקיי. ואז אני מבקשת סליחה ותודה. תודה שפגשתי אותה וזה גרם לי לחשוב ככה. ואני אוהבת? אני אוהבת את זה שהבנתי שזה אצלי. יופי. אז כבר עשית עבודה מסוימת. רק בואי נלך למה המחשבה הייתה המקורית? שהיא בטח כועסת עליי. בואי נחקור את זה. האם זאת האמת? כן. ומה קרה במציאות? היא פגשה אותך וצעקה עלייך? לא. מה קרה במציאות? שלי לא היה נעים להישיר מבט אליה. אז בכלל נפגשת איתה? או התחמק? לא, ישבתי קרוב אליה. אז ניגשת אליה? לא.
אוקיי, אז היא כועסת עלייך. נכון, זה הרעיון. כן. איך את מגיבה כשאת מאמינה למחשבה הזאת, שהיא כועסת עלייך? אני תופסת מרחק. ואז אני יוצאת מתנסית, וזה שאני חושבת שהיא חושבת עליי. אז היא כועסת עלייך, האם המחשבה הזאת מביאה לך שלווה או מתח? קצת מתח. קצת? כן, קצת. את רואה אותה, את נמנעת ממנה, לא נעים לך מה היא תחשוב שאת חושבת. זה קצת מתח? באותו רגע, כן. מתח? כן. לא קצת. את האמת, זה לא מישהו קרוב. העניין הוא שזה ממש חוסר נעימות בתוכך. כן, זה לא היה נעים. אז היא כועסת עלייך. איך את מתייחסת לעצמך כשאת מאמינה למחשבה הזאת? באהבה או בשנאה? כי התחושה עולה. והסתייגות. שנאה. אני שונאת את ההרגשה הזאת. כן, את ההרגשה אני שונאת. יופי, אז עולמך באותו רגע זה שנאה. בואו תכירו בעובדות, רבותיי. תפסיקו להכחיש מה שבאמת קורה בתוככם. אם אתם שונאים תחושה, עולמכם הוא שנאה, כי אני לא סובל את זה. אני לא פתאום, זה החוויה. זה לא שאתם שונאים את עצמכם כבן אדם וכל הסיפור הזה. נעזוב את זה. הייתה לי חרטה. זאת אומרת, למה בעצם לא התיישבתי על ידה והייתי נחמדה? כי האמנת לסיפור שלך, של אמיתי. אם היית חוקרת אותו, יכול... זה מעניין שכן, הייתי, בגלל כל הזה, הייתי מאוד ערנית למה שקורה, שזה אצלי. יופי. אז... כי אז יכול להיות שהיה לך בהירות והיית אומרת, היית ניגשת אליה ואומרת, שלום, מה שלומך? חשבתי שאת כועסת עליי בזה שלא באתי לבקר בשבעה, ואני רוצה להשתתף בשמחתך על זה שהוא נפטר, או לא משנה. לא, ראיתי אותה. כי תמיד כולם רגילים, אני מצטער, אני משתתף בצערך, אולי אני משתתף בשמחתך. לא, אז זה אסור להגיד. לא, אני גם לא חושבת. הבנת מה יכול לקרות, משהו אחר לגמרי. אפשר להשתתף בשמחתו של הנפטר, שהוא נפטר. לכן קוראים לזה נפטר. אנחנו נפטר מהגוף. אוקיי, בואו נחזור ל... איך זהו? לכעס? מה היה המשפט? לא, היא כעסה. מה המשפט היה? שחשבתי שהיא כועסת עלייך. אז היא כועסת עלייך, נכון? היא כועסת עלייך. בעסק של מי את נמצאת כשאת חושבת את המחשבה הזאת? שלך, שלה או של המציאות? שלה. אוקיי. ואיך זה מרגיש להיות בעסק של מישהו אחר? מספיק לי את העסקים שלי. רע מאוד. עכשיו לא מחפש. רע מאוד. כי הסיבה שמישהו יחס זה כי בגלל... כי כל החיים הייתי רגילה להיות בעסקים של כולם. בסדר. רק זה היה נגמר. אז זה שכל החיים הייתי רגיל להיות בעסקים של כולם, אני מבין שגרם לי הרבה לצאת מהמרכז, ועכשיו הגיע הזמן שאני אהיה בעסק שלי, כי אף אחד לא יהיה בעסק שלי חוץ ממני. נכון. אז הגיע הזמן, ותמיד זה עכשיו, לחזור להיות בעסק שלי. כי זה גורם לי להרגיש יותר טוב, יותר חופשי, יותר בהירות, יותר הרמוניה, יותר שלווה. אוקיי. אז מה המשפט היה? היא כועסת עליי. כן. האם, מה יוצא לך מזה שאת חושבת את המחשבה הזאת? יוצא לך. שליליות או חיובית? משהו שלילי יוצא לך? אני חושבת שבגלל שהייתי ערה... רגע, רגע, אל תזור. לא לזור. מה יוצא לך מזה? שליליות? שלילי.
האם את יכולה לראות סיבה לוותר על המחשבה הזאת? כן, בכיף. אוקיי. אז מי תהי באותה סיטואציה, ללא היכולת להאמין שהמחשבה הזאת תהיה אמיתית? גם אם היא הייתה עולה. היא הייתה עולה, היא כועסת עליי, ואת אומרת, וואו, זה חלום. לא מאמינה שזה אמיתי. מי תהי באותה סיטואציה? יותר משוחררת, יותר נחמדה. אז בואי נעשה היפוך למחשבה. היא כועסת עליי. אני כועסת? כועסת עליה, לא. לא, לא עליה. כן. תשאר... על עצמי. זה יותר אמיתי לך? כן. כי איזשהו כעסת על עצמך על זה שלא הלכת, כי יש לך רעיון מסוים שאת אמורה ללכת, ואיזשהו זה רק יציף לך, כי זה יושב על... אם אני הולך למישהו אחד ולא הולך למישהו אחר, זה אומר שאני... לא בסדר. כי? כי צריך להתנהג לכולם אותו דבר. זה האמונה שעל זה זה יושב. הגעת אליה. צריך להתנהג לכולם אותו דבר, האם זאת האמת? לא. מה זה? איזה מחשבה מותה זה ישר גורם לי לויברציות. אני צריך להתייחס לכולם אותו דבר? זה סטרס, יאללה. מה זה? אז רגע, אני צריך לנסוע לזימבבו כי הזה שלא מת, ולזאת אין לי, לא יהיה לי זמן, אני אהיה ניסע מלוויה אחת ללווי שני שנייה. רק המחשבה הזאת, עכשיו, איפה זה יושב? זה יושב אז אולי בחבר'ה. לא משנה. כן? עדיין זה אותו דבר, נכון? אני צריך להתנהג לכולם אותו דבר בחבר'ה, שבמציאות אני לא. אז ללא הרעיון הזה, אם ללא היכולת להאמין למחשבה הזאת, מי תהי? יותר משוכנעת. אז אנחנו יכולים לראות איך זה יושב, יש אמונה אחת, ואחרי זה מתחת זה עוד איזה אמונה, ועוד איזה אמונה, שבכלל אנחנו לא שמים לב שהיא מנהלת אותנו. ואז אנחנו מגיעים לסיטואציה ואנחנו מרגישים כאילו אנחנו לא בסדר, וכאילו עשינו משהו רע, והכל בגלל איזה רעיון שיש לנו, שלווינו אותו, אימצנו אותו איפשהו, כי מה זה להיות בחבר'ה, טוב, הגענו גם אליו, לראות בכלל שזה יושב, שאני אמור להיות עם כולם אותו בחבר'ות. בסדר. אז מה את רואה? חקרנו, מה גילית? שאין דבר כזה להיות בסדר עם כולם בשבילות. אני צריכה להיות בסדר עם עצמי. זה הנקודת פתיחה. כי כשאני בסדר עם כל מחשבה שעולה בתוכי, אז אני אהיה מאוד נינוח בכל סיטואציה, לא משנה מה אני חושב שחושבים עליי. כי אני אהיה בסדר עם כל מחשבה שעולה. ואם אני לא אהיה בסדר איתה, אני אצטרך לחקור אותה, לראות אם היא אמיתית. אז אני נהפך להיות בסדר איתה. כי אז אני בעצם רואה שהיא בכלל משהו דמיוני. אז ברגע שאני בסדר עם כל מחשבה, אני בסדר עם כולם. כי במילא כולם מופיעים אצלי רק במחשבה. יופי.